דגל המדינה, דם ודימה, נזפקים באדמה, עוד אימא המומה, נשארה לה רק תמונה. את התקווה בלב נועל, חזק לא נתקפל, היא לא נולד הבן אדם שיעצור את ישראל. לא! אתם ילדים קטנים אז מצמצם, אין לי את התקווה לקבל מה שאין, שכבר את חמאס נר! אמן! אמן! החיים עוד לפנינו, מחר יום חדש, עד הניצחון המוחלט, אבל מוחלט. בראש אחי, ברקיע יש עין, אחי סיפה ברעי לו קצל לא עלה של זין, חיים וחלום, כולם מדברים על שלום, אבל יורים קורצים או שסוחטים את ההדק, בעולם של פיגועים, אנשים פנימים עוד מדברים חיים באשליית הצדק, הם מרחיבים בה את הסדר. פאפה ג'ו אומר טירוף יומיומי כדי לשרוד, לא רוצה לבנות כדי להילחם, שם נלחם כדי לפלוט, נוטע תקווה, ראשי שורשים, מראה בגופי על החלום שלא יתנפץ הרסיסים. די מספיק עם הכאב, די מספיק עם הדרמה, שנה של אדמה כאן מדממת, לא נמה ולמה. די, תן לי את התקווה לקבל מה שאין, שגם את חיזבאללה אמן! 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 כי החיים עוד לפנינו, ללמד, חיזבאללה ללמד. בדיוק. אוי אלוהים שבשמיים תעשה שהכל מתוכנן כמו שצריך מאחורי הקלעים, שנצליח להשיב הביתה את החטופים בחיים, שיהיו לנו כאן ימים שמחים, ואז שנסיים את העבודה עד הניצחון המוחלט, אמן! יאללה בואו נמשיך, יאללה בואו נמשיך, כי החיים עוד לפנינו, יש את החות'ים, יש את איראן, יש את חיזבאללה, יש את איו"ש, לא חסר נבלות, לא חסר, מה נעשה? אז הושיטו יד, יש עבודה, יאללה, כולם